Gallup wants to let Syria's strong men clear the neighborhood of jihadists. וימשיך לקרוא. אבל התחלתי קודם להסביר עליה אותו כזה שאני רוצה קודם לבחור מה הכתבה שאני רוצה לקרוא. אז כל שאני משאיר את האצבע, הוא יקרא לי רק את הכותרת, אז אני יכול להמשיך להזיז את האצבע, לסרוק מהם הכותרות, ואחרי זה להגיד אוקיי, זאת הכתבה שאני רוצה. זה מה שאני עושה אדם שיש לו ראייה נורמלית.